יושבת קוראת תהילים, והטלפון שלה מונח פה לידה, ואימא שנקרא כל רגע, או, ניכנס לטלפון, ניגע בטלפון, ניגע בטלפון, ניגע בטלפון. יש לה, יש לו תאווה לטלפון הזה. בסופו של דבר, התאווה הזאת נצח אותו. הוא שולט, הוא נשלט, הוא נשלט, אחי. הטלפון, אתה עבד של הטלפון. עכשיו, בלי הטלפון, אתה לא בן אדם שמח. פעם היינו נוסעים באוטובוס, מסתכלים על התחנות, מסתכלים על חנויות, מסתכלים, נכון? נוסעים באוטובוס, מסתכלים על האנשים. מה נשמע? יושבים בחתונה, יושבים אחד מול השני. מה נשמע, אחי? מה העניינים? איפה אתה? בן כמה אתה? מה אתה עוסק? אולי נעשה עסקים ביחד, אולי נעשה דברים ביחד. היום כולם מכורים, מכורים, התאווה שלהם זה טלפון. עכשיו, הטלפון הזה לא ימלא לך את החיים. הוא לא ייתן לך סיפוק. אתה יודע מה הטלפון יראה לך? לשמות תאורות שלי, אני מדבר איתכם מעומק הלב. את מה שאין לך הוא יראה לך. מי שנכנס לאינסטגרם, שבינו אחים יקרים, באינסטגרם עכשיו, ומחפש תמונות של מישהו אחר. יעני, הוא היה בדובאי, הוא שולח עכשיו, אני הייתי בדובאי. ואתה בבני ברק, אחי, אני, בני ברק נולדת, בני ברק תחיה, בני ברק תסיים גם. זה, אין לך, אין, אתה לא יוצא בגבולות בני ברק. פתאום אתה רואה, הוא היה בדובאי, פתאום הוא היה בקוסטריקה, פתאום הוא היה באונולולו, פתאום הוא היה בניו יורק, במיאמי, בזה, ובמקומות כאלה, אתה יודע, והוא מסתכל, אח יקר שלי, נשמה תאורה שלי, אתה מכור למה? למה שלא יהיה לך בחיים. הרי בני ברק לא תהיה מיאמי לעולם. גם אם תתהפך אלף פעמים, בני ברק לא... אין מה לעשות, בני ברק זה עיר של תורה, מיאמי זה עיר של מה שנקרא נופש, של ימים, של חופים, של כל מיני דברים אחרים. בקיצור, איך אני אוכל למלא את האהבה שלי? איך אני אוכל להיות בן אדם שמח? יש לי שתי אפשרויות כדי להיות שמח. יש לך שתי אפשרויות בחיים כדי להיות בן אדם שמח. או שתנסה כל הזמן למלא את האהבה שלך. למשל, יש לך את האהבה לכסף, אחי? תאווה לכסף. כל בחור צעיר בדרך כלל יש לו שני דברים שהוא רוצה להיות. תעשו מחקר בארצות הברית, הצעירים בארצות הברית, שני דברים שהם רוצים להיות. אחד סלב ואחד עשיר. מה זה סלב? הולך ברחוב וכולם סלפי, תמונות, בוא אחי, בזה ופה ושם. זה אחד, והשני מלא בכסף. שני התאוות שיש לבני אדם. עכשיו אני לא יודע בארץ מה קורה, אבל אני מתאר לעצמי שזה פחות או יותר קרוב לשם. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות כדי שנקרא, נהיה בני אדם שמחים. נהיה בני אדם מאושרים. אפשרות ראשונה זה שננסה למלא את התאוות שלנו. שימו לב, בן אדם יש לו תאווה לכסף, יש אנשים שהולכים לישון בלילה וכל לילה הם מפנטזים מה יהיה אם יהיה להם מיליארד דולר. מה יהיה אם יהיה לי מיליארד דולר? אני יודע שזה רוב האנשים ככה. הוא מפנטז מה יהיה אם יהיה לי מיליארד דולר. נשמה תאורה שלי, בבוקר אתה תתעורר עם 50 שקל בארנק, אתה כל החיים שלך בפנטזיות, אתה תקום בבוקר עם 50 שקל בארנק מבעוס על החיים שלך. זה לא אמיתי. איפה אתה חי? בדמיונות? אלוקים לא רוצה אותך שם. מה אתה, אם אלוקים היה יודע שטוב לך מיליארד דולר, הוא היה נותן לך מיליארד דולר. אלוקים לא יודע שלא טוב לך מיליארד דולר, הוא לא נותן לך מיליארד דולר. למה אני צריך לחיות באשליות, ואני צריך לחיות בדמיונות, ואני צריך לחיות במקומות שהלב שלי בכלל נמצא במקום שהוא בכלל לא בריא לי, שהוא לא טוב לי? אני לא צריך להיות שם. אותו דבר תאוות נשים, הנושא הזה של אינטרנט, לצערנו הרב, מסכנים. מסכנים, אחים יקרים ואהובים שלי, מי שנופל במקומות האלה. זה תאווה שלא תיגמר לך לעולם, זה נרקומן. התמונות והסרטים והדברים הלא יפים וכל הדברים האלה, ולצערנו הרב, בסופו של דבר, אתה לא תוכל למלות את זה. אתה לא תוכל לעמוד בקצב של כל האינטרנט וכל הדברים שיש שם. מה הדרך שלך כן, לנצח את התאווה הזאת? כן להיות בן אדם רגוע. ואני אומר לכם, אחים יקרים, בחורי ישיבה שסיפרו לי, הרב פריאוף סיפר לי על בחור ישיבה שבא אליו השומר, שהוא היה עמד להתחתן, הוא דיבר, הוא התחבב עם השומר הזה, השומר בכניסה, שומר לא דתי, בחור ישיבה צדיק. והשומר הזה אמר לו, בוא, אני רוצה ללמד אותך מה קורה אחרי החתונה, כביכול. והתחיל להראות לו כל מיני דברים לא יפים באינטרנט. הבן אדם נכנס לשוק, שוק נפשי, ומאותו רגע הוא קיבל מחלת הנפילה, מחלת האפילפסיה. מרוב הלחץ הנפשי שהוא נכנס אליו, הילד נכנס לטראומה, אחים יקרים שלי. למה? המוח לא מתחיל לזה, זה לא משהו שאתה רגיל אליו, זה לא משהו שאתה צריך אותו. למה אני צריך להתמכר לדבר הזה?